שושו, נתנת, נתנת. נונה. נונה. שיר חוס הפרה. חוס הפרה. מו. וחוס הכבשה. וחוס כלב. אהו. וחוס חתול. וחוס ברווז. גגה. וחמור. יאה. ואיך עושה דג? ואיך עושה סוס? אבל בלי ידיים. ואיך עושה אריה? אריה. ואיך עושה נחש? נחש. שיר נחש? חוסן נחש? יואו, את עושה מהר, שיר. נתנת, נתנת. רד עליה לברד. עדנת, עדנת. רד עליה לברד. למה באת אם אני צריכה?